לאחרונה צצו המון אתרים הקוראים לנשים יפות להתחבר לגברים עשירים. אני נמרוד איתך, נמרוד לימוזינה, בן 37, גר בראשון לציון. נמרוד נרשם לאתר ריץ' דייט. יש לו כסף, והוא מחפש קשר רציני עם אישה יפה. יש לי עסק של לימוזינות, יש לי את אוטובוס החלומות, שזה אוטובוס לימוזינה עם ג'קוזי, היחיד בעולם. אני אוהב את החיים, אני אוהב ליהנות, אני אוהב לטייל, טיול לשטח, אני עושה את כל הפאנים שאתה רוצה. יש כאלה שיגידו לך שהן מחפשות כסף, והן מחפשות בן אדם מסודר, והן רוצות בן אדם עשיר. אבל יש גם בחורות טובות. יש בחורות שאומרות לך, נכון, זה ריץ' דייט, אבל אני לא פה בשביל כסף, אני פה בשביל בחור טוב. זה עוד חמוד? כן. אבל זה נראה פשוט מדי. אני חן בת 22, מאשקלון, חצי מרוקאית, חצי ברזילאית. חברה הכירה לי את האתר. מלא רצו שטויות, דיסקרטיות וכל השטויות האלה. הכרתי מישהו שמה, יצאנו איזה חצי שנה. בן כמה הוא היה? בן 35. אני לא הולכת עם צעירים. חן מספרת על קשר רומנטי רציני. כמה בוגר מחליטה או ללכת לחווה או ללכת לים. תכשיטים, בגדים, הכל. אכן, חיים קשים. היה לי ממש כיף. תראה, גבר הוא איזה סטודנט או משהו, לא יכול לפנק אותי ברמה שאני אוהבת. הבנת? אני לא ממש הבנתי. מי שבטוח יבין, זה גולדשטיין. בני גולדשטיין, זוכרים אותי מאח הגדול, זוכרים אותי מתוכנית המיזם, הפעם חזרתי שוב בגדול. אני בן 39, ועוד אני גרוש עם 3 ילדים. חבר טוב שלי לפני שבוע פנה אליי, אומר לי, בני, איך זה שכל שבוע אני רואה אותך יוצא עם בחורה אחרת? הבנות שמה איכותיות, הן בנות שמחפשות קשר רציני, אבל כמו שאני אוהב, לא בלחץ. היו בנות שאני יצאתי איתן, והם ביקשו לשלם על הארוחה, כן? אבל אני סירבתי כמובן, כי זה מה שגבר טוב אמור לעשות. הנה, הגענו. אני מקווה שאת אוהבת לשיר. מאוד. נעשה איזה קריוקי? יאללה, בלגן. ספיר היא עוד אחת מהאנשים שבני הכיר באינטרנט, בוגרת מדעי הכסף. בנות מחפשות את הביטחון הזה, העשירון העליון של ישראל, וזה בסדר גמור, אין שום דבר מה להתבייש מזה. אז מה, הבנות מחפשות רק כסף וכיף? עם הכסף בא גם הבוגרות, בא גם היחס הזה לאישה. שב. שב. So much for my happy ending. מדהים! גילינו שבעצם שום דבר לא השתנה. אהבה היום זה חלום. פשוט החלום הפך הרבה יותר יקר. לא פעם אחת גם מסתיים עם נשיקה בסוף הדייט, שזה היה נחמד, ואולי קצת גם יותר מזה. קאט, רגע, נעשה טייק 2.